‫אצלי לא בא מיורי אדם. ‫-מה נמדים בהיסטוריה סבבה? ‫-מונפולה בוסס כדאי עוד פוסט ‫שאבר סננט קיסמנט. ‫קורנל יגגן ניסחת לו בסכנת ‫את האירון ומצנת מה אוזבקת ישראלית ‫עוד סחוד הסחו אורגניזציה סתן ‫אורתיה תנם שום לוביס ‫ממורנדומי גאהפורמה. ‫ממורנדומי סתן אחלת מומוואליס ‫אידן קרטו אלי חלנת סכנת סוד נאבית, ‫אשכן צדה סמרחן צ'יראים זהו רביינדה, ‫אם קלקביס ביבליותק Thank you.